שלום, אני מקסי. אני וקסלר. לאן אנחנו עושים, בוס? סדום. סדום? זה מה שהיה לנו בפתק. סדום? לא רחוק משם. אתה בטוח? מקס, למה כל כך הרבה שאלות? גם ככה מתפוצץ לי הראש. ומה אנחנו מחפשים שם את מי? מה? את מי אנחנו מחפשים שם? את שניידר. שניידר? כמו בית חולים? שניידר? שניידר כמו שניידר. מה הוא עשה השניידר הזה? ברח. לסדום? לא ממש לסדום. דקה וחצי משם. מין קומונה קטנה כזאת. הרבה אנשים בורחים לשם היום. היה אצלנו בפלוגה, היה אצלנו אחד בקיבוץ, קיבוץ עין גדי. הוא היה מזיין את כל המתנדבות. היה... יום אחד הוא אמר לי, בוא איתי לעזה, ניסה לשם בטרמפים. אז עוד אפשר היה לנסוע לשם בטרמפים. הגענו לעזה, על יד כיכר פלסטין, ידענו שאנחנו מחכים שם, כל המבוקשים באים לזיין את כל האנשים שהבעלים שלהם נסו לעבוד במפרץ הפרסי. היינו יושבים מכיכר פלסטין, פיסחת פלסטין, יושבים שם מחכים מפוסים. מקס, אתה חייב להיות מרוכז, לא כמו בפעם הקודמת, אז בלי סיפורים על עזה. כן. אה? כן. רק להיות מרוכז. כן. לא לשכוח מה המשימה, לא לשכוח למה אנחנו פה. ולא לשכוח על מה משלמים לה. משלמים לה? אתה מבין? כן. סבא וסבתא של יום הטרנזים שלה, אתה תופס את זה? בנימין ומרים וקסלר. הוציאו אותה מהבית באמצע הלילה, בלי כלום. כשאימא שלי נסעה לארץ, סבא עמד ברציף של הרכבת וצעק לה, להתראות! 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 להתראות!